מהר מאוד שהתחלתי לעבוד כעיתונאית בהארץ והתחלתי לכתוב, זה היה לפני כ-30 שנה כשהתחלתי לכתוב, הגדרתי את התפקיד שלי ואת התפקיד שאני רואה של העיתונות, זה בקרה ופיקוח על מרכזי כוח. במרכזי הכוח זה כל מרכז, זה כל מוסד, זה כל מערכת ששומרת על הגמוניה של קבוצה מסוימת בחברה, על פריבילגיות של שכבות מסוימות בחברה, שמעורבת בניצול של אחרים, בכל סוגי הניצול, בכל סוגי הכיפוח. אפשר לראות, אני יודעת מה, משרד חינוך מול מורים, או מנהל בית ספר מול תלמידים ומורים, ואפשר להרחיב את זה לכל פינה בחיים שלנו. וככה תמצאתי לי, או המשגתי לי את התפקיד שלי, במערכת, את התפקיד שלי ואת התפקיד של העיתונות. ואני לא היחידה, אני חושבת שיש הרבה עיתונאים, לכן גם עיתונות נקראת לפעמים הרשות הרביעית, או כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההבנה היא של הרבה עיתונאים מהאסכולה אולי היותר ישנה, שהתפקיד הוא, זה התפקיד, ושיש גם רצון להשפיע ולשנות לטובה. זאת אומרת, להשפיע משהו ולהיות כמו אומבוצמנים ולהיות כמו נציגים של, של, של ציבור מול השלטונות ומול מרכזי הכוח. יש כל מיני אסכולות של עיתונות, יש כל מיני ראיות של עיתונות, יותר ויותר היום גם כן תחת השפעה של, של ה עיתונות האלקטרונית ועיתונות הדיגיטלית, אז יש עיתונות שהיא יותר ל-entertainment, לבילוי, לבידור, ויש העיתונות, ויש עיתונות לאומית, ויש עיתונות שהיא מגזרית מאוד, ויש עדיין העיתונות או העיתונאים שרואים את עצמם שהם מבקרים של מרכזי הכוח. ואם אני מדברת על שינוי והשפעה, כשהתחלתי לא הייתי צעירה בגיל, אבל הייתי צעירה מבחינת ההתחלה, כי התחלתי כי הייתי בהתחלה, ועוד חשבתי שאני אוכל להשפיע ולשנות. ואם תשאלו אותי איפה חשבתי שאני אוכל להשפיע ולשנות, זה היה שנות ה-90 בעזה, ממש אם ליוויתי את ההתפתחות של הסכם אוסלו, ואני קיוויתי מאוד שאוכל להראות לאנשים דרך הכתיבה שלי מהשטח, שזה רמייה אחת גדולה, שתהליך אוסלו והסכם אוסלו זה שקר אחד גדול. אני קצת מקצינה עכשיו, כי אני יודעת מה זה היה, אז אני רק עוד חייתי את התהליך, זאת אומרת, עוד חייתי את את המאבק בין השקר לבין האמון, את האמון שהיה לאנשים בשקר, או את ההתפתות להאמין בשקר. אבל רציתי להשפיע ולהראות שישראל משתמשת בתהליך אוסלו כדי להעמיק את הקולוניזציה של השטח הפלסטיני, כדי לרסק את האפשרות של הפלסטינים אפילו להקים לעצמם איזושהי מדינה ריבונית ולהגיע לעצמאות. ההפך ממה שאנחנו יכולים להגיד שלום. זאת אומרת, מאז אני מוכרחה להגיד כעיתונאית, יש לי אלרגיה מהמילה שלום, כי המילה שלום רוקנה מכל משמעות במשך ה-30 השנים האחרונות. השתמשו בה כקליפה לדברים הכי ציניים, לאירועים הכי ציניים, לתהליכים הכי ציניים, שישראל ממש עשתה אותם בצורה מחושבת ומלומדת. וקיוויתי שאנשים יראו שהכיבוש נמשך, אפילו שראש השב"כ הפלסטיני נפגש עם ראש השב"כ הישראלי, ושפרס נפגש עם ערפאת וכו'.
קיוויתי, והתקוות שלי נכזבו מאוד. יותר לקראת שנת 2000, קיוויתי שאנשים ישמעו באמת מה שאני כתבתי, ושצפויה להיות התפוצצות גדולה בקרב הפלסטינים, מכיוון שכל כך משקרים להם. וגם זה נכזבתי, רק כמה שבועות לפני פרוץ האינטיפאדה השנייה, בספטמבר 2020, 2000, היו אנשים שאמרו לי, אני תמיד רואה שחורות, ואת ככה, ואת ככה, זאת אומרת, מה שגיליתי, שמה שאני, אני לא, לא נביאה, אני הבאתי את הקולות של האנשים, אני חייתי בין האנשים כבר ברמלה, בגדה, זאת אומרת, ראיתי מה קורה ואיזה פער יש בין ההבטחות ובין בין הסיסמאות לבין המציאות. כשאני מנסה להמשיג ולהסביר למה הכישלון הגדול הזה, למה לא הקשיבו, הרי אני סך הכל, היה לי ולאחרים חופש להשתמש בחירויות. מבחינה זאת, ישראל היא כן דמוקרטיה. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לממש את הזכות שלנו כעיתונאים להביע דעה ולהביא מידע. ועשינו, אפשר היה לעשות את זה. אף אחד לא, לא הייתי צפויה למאסר, ולא הייתי צפויה לרדיפה, ולא הייתי צפויה לאובדן המשרה שלי אישית, ובעיתון מכובד שנקרא, ויכולתי לכתוב את הדברים האלו. אז השאלה, למה המסר לא מגיע? וגם המסר גם לא הגיע למה שנקרא מחנה השלום, שהיה די גדול באותן שנים, שהאמין בזה. גם המסר אליהם לא הגיע. אבל באופן כללי, למה אנחנו לא מצליחים? למה אנחנו לא מצליחים כל השנים האלה להגיד שקולוניאליזם זה רע, אנחנו מצליחים להגיד, אבל למה זה לא נקלט? למה זה לא מופנם? למה כל המסרים האלה, כל הארגוני שלום וכל הכספים של האיחוד האירופי לפעולות שלום וכו', למה זה לא מגיע לעיתונות יותר, ולמה העיתונות לא מצליחה להגיע לאנשים? ואם לסיום, אז אני יכולה להגיד שתשובה היא די פשוטה. כי מבחינת היחסים בין ישראל לפלסטינים, הישראלים הם מרכז הכוח. מרכז הכוח לא רוצה לשמוע ולא רוצה לשמוע שהוא פריבילגיוני, ומרכז הכוח, עוד יותר מזה, מרכז הכוח לא רוצה להתפטר מהפריבילגיות שלו. אף מרכז כוח לא מתפטר מעצמו מפריבילגיות. גברים בחברה, מעסיקים, לא מתפטרים בקלות מפריבילגיות. וככה בתוך המערכת הזאת, ישראלים יהודים לא מוותרים על הפריבילגיות. לכן הדיבורים שלי שקולוניאליזם זה רע, והשתלטות על אדמות זה רע, ושמה שעושים ב-67 בגדה המערבית זה, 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 זה בנוי ומבוסס על מסורות שנבנו במשך עשרות בשנים בתוך ישראל גופה, זה דברים שלא רוצים לשמוע. ההסבר השני הוא שבמקרה הזה, העיתונות הישראלית, שיכולה להיות לוח, זאת אומרת, שיכולה לקלל את נתניהו בלי בעיות, ושיכולה לחשוף שחיתויות לא יודעת מה, בהתאחדות הקבלנים בלי בעיות, ואף אחד לא יעצור אותם. בכל מה שקשור לקולוניזציה, לשיטת הקולוניזציה הישראלית, משני עברי הקו הירוק, זו עיתונות שותקת. זו עיתונות שותקת שכאן היא מייצגת את מרכז הכוח הישראלי. כאן היא מייצגת את הפריבילגיות, ואין לה אינטרס לתרום ולהיות שותפה לחיסול הפריבילגיות האלה. יש לי עוד שתי דקות? דבר שאני צריכה לציין הוא שאל תיקחו מהדברים שאני אומרת כאילו העיתונות היא הדבר שיכול לשנות. אין שום עיתונות שיכולה להביא לשינוי בלי שיש מאבק של מי שנאבק נגד, זאת אומרת, בלי מאבק נגד מרכז הכוח. זאת אומרת, איזשהו מאבק חברתי מכל סוג שהוא. כך שעיתונות היא מצטרפת, יש תקופות שיכולה להיות יותר חזקה בזה, שיכולה אפילו ליזום כמה דברים, הודות לאנשים פרטיים או לקוחות פרטיים, אבל בדרך כלל, אישיים אני מתכוונת, אבל בדרך כלל העיתונות היא נלווית למאבק, והיא יכולה להשמיע קול כשיש מאבק כזה. לכן אנחנו כן שומעים את העיתונות הישראלית במאבקים
שבטח שמח, מאבקים למשל פמיניסטיים. לפני 30 שנה אני התחלתי לעבוד בעיתון כעורכת. אי אפשר היה לבקר שופטים, והשפה שהייתה נגד נשים היא הייתה שפה בעיתונות, או חוסר רגישות לעניין של דיכוי האישה, היה מאוד ברור בשפה של, של, של כתבות וידיעות. הדברים האלה השתנו, השתנו הודות לשילוב של מאבק פמיניסטי ומקומן של כמה נשים בתוך ה... בכמה כלי תקשורת ובארץ, שניהלו מאבקים, ניהלו מאבק נגד הקלות של הענישות, נגד ענישת אנסים בבתי משפט ישראלים, ניהלו מאבק נגד שופטים שהיו כל כך רק לב סביב אנסים, זה עבד. עכשיו, יש מאבק גם מאבק באותה מידה יש מאבקים פלסטינים ומאבקים יחד עם ישראלים נגד כל התופעות של הכיבוש הישראלי, וכאן אנחנו לא מצליחים מאותה סיבה שאמרתי, מכיוון שהישראלים הם כולם, הם צריכים להגן ונהנים מהרווחים של הכיבוש ומגנים על הרווחים של הכיבוש, והתקשורת פה, התקשורת הישראלית בכללותה, היא תקשורת שהיא משטפית, היא תקשורת שהיא מגנה על הרווחים של הכיבוש גם כן. תודה. מרחבה, מסע אל-חיר, תודה על האירוח. אני נאבקת במונח הכבוד הזה שמלבישים על הרבה מאבקים, אבל באמת אני מרגישה כבוד ככה לשבת ליד אמירה בפאנל הזה. אני סמח סלימה, למי שלא מכיר, אני עובדת סוציאלית, אני לא עיתונאית ועוד לא קיבלתי את הגרין קארד. ואני מנהלת ארגון נשים, אני עובדת בנווה שלום וחד סלאם, ומנהלת ככה את הקשר של הכפר הזה עם העולם. זה מכבסת מילים לפיתוח משאבים לארגון שלום, כמו שלנו. אבל עיקר העבודה שלי היא המאבק הפמיניסטי, המאבק של המיעוט הפלסטיני בתוך ישראל, וכל מה שקשור ליחסי ערבים יהודים במרחב המשותף הזה. ואני התחלתי לכתוב לפני 11 שנים, דווקא ביום מאוד דומה ליום הזה. היום נתניהו נמצא פותח עוד תחנת משטרה בשכונת ג'ואריש ברמלה, והמאמר הדעה הראשון שפרסמתי היה על הביקור שלו בלוד ב-2010. אז היום כולם מדברים על הנשק בלתי חוקי ועל רצח בחברה הערבית ואלימות בחברה הערבית, וכתבתי על הביקור שלו בעקבות 6 מקרי רצח בעיר לוד, שאז נרצחו נשים וגברים ממש בהפרש של חודש. והוא בא לטפל במערב הפרוע והבטיח אז כל מיני דברים. וכמובן ארגנו הפגנה ועשינו הרבה דברים, ומזה יצא מאמר שחבר יהודי שמאלני דחף אותי לכתוב. אבל אני רוצה לדבר קצת על המונח הזה, עיתונות. אני אמרתי ופתחתי לא במקרה, והרבה אנשים מזמינים אותי על תקן עיתונאית, ואני לא יודעת מה זה, ניסיתי אפילו ללמוד, אין לימודי עיתונאות בישראל, כאילו יש תקשורת ויש זה, ויש בירדן יותר, ובג'נין, אבל החוג, כן, אני יודעת, יש הרבה קורסים, תאמיני לי, חקרתי את הנושא. כדי ש... אני מאמינה במקצועיות, אני לא רוצה שמישהו יטפל בנפגעות אלימות אם אין לו מישהו, כאילו הכשרה מסוימת. ויש לי כבוד מאוד גדול למקצוע הזה, כי אני מנצלת אותו בצורה מקסימלית. אני מבחינתי, זה כלי. זה כלי עבודה לאקטיביסטית שמנסה לשנות משהו, ושלא אוהבת הרבה דברים שקורים מסביב, וגיליתי את הכלי הזה. עכשיו, למה הוא, מצאתי שהוא כלי חשוב מאוד לפלסטינית, אזרחית מדינת ישראל, לפמיניסטית, שנאבקת במקום שלא, יש מצד אחד מרכז שמאל, אם יש מרכז, רוצים לראות את הערביות מרימות ראש ומדברות, וזה עושה טוב ככה לדמוקרטיה הישראלית, ומצד שני יש לנו את המאבקים
שלנו בתוך החברה הפלסטינית, ככה שהיום מישהו עוקב, היום פרסם איזשהו שייך שהם רוצות להיאבק באלימות בתמרה, תבואו, אבל תבואו עם לבוש צנוע ואל תעמדו ליד המסגד, ועדיף גם לא להשמיע קול, כי כל האישה הוא ערבה. אז הוציא גילוי דעת, כאילו, תדריך לנשים איך להיאבק נגד אלימות בצורה מדכאה, כאילו, ולכת תכתבי על זה בעברית, כאילו, ואז יש את המתקפה הזאת של, שאני מוצאה את הכביסה המלוכלכת. אז כל המעגל האינסופי הזה, אני נמצאת בתוכו. אבל אני החלטתי שעיתונות זה מה, כאילו, בכתיבה, לא יודעת אם זה, נו? היא לא יכולה להיות לעזור לשטח, היא השטח. כאילו, אני לא חושבת שזה כמו הפמיניזם התיאורטי לפמיניזם אקטיביסטי. אני לא אוהבת שאומרים לאקטיביסטית. מה זאת אומרת אקטיביסטית? זה מישהו עושה את מה שצריך לעשות, זה לשנות, או לדחוף אנשים לשנות. ולכן העיתונות או הכתיבה, זה כלי, אחד מהכלים, כמו המחאה, כמו האדבוקציה, כמו הסינגור, או כל מה שקשור לזה בזירה הבינלאומית, כמו, וזה מבחינתי כלי, עוד כלי, שאני רוצה ללמוד אותו ולעשות אותו צריך כדי לשרת את המאבק שלי. ולכן מצאתי את עצמי מדווחת, אומרים לי מדווחת מהשטח. אני אחד מהרגעים הכי קשים שעשו לי תפנית, כאילו ככה בראש, מצאתי את עצמי בין חדר של מטר וחצי על מטר וחצי, עם בנימין נתניהו והדוד של משפחת דוואבשה בתל השומר, כשקרה הפיגוע בדומה ורצחו שלושה בני משפחה, והייתי צריכה, כאילו, גם נתניהו וגם הדוד נחתו מהמסוק, ומצאתי את עצמי שם מתרגמת את בין שני האנשים האלה, ואומרת לפלסטינים מה להגיד, כאילו, ולא לפחד וזה, וכאילו, ואז דובר, כאילו, מהשטח, אני, בשיחה מקומית, אני כותבת שיחה מקומית, ב-972, היו באקסטזה מהזה, אני הייתי בדאון לא נורמלי, והם מבחינתם זה, אני, יהלומים של עיתונאות. ומצאתי את עצמי מבעה עמדה, כאילו, אני לא ניטרלית ואני לא אובייקטיבית, ואני, לא, אני שם פלסטינית שיושבת ליד פלסטיני שהוא אחרי פיגוע היום ונורא, ויושב לידו שקרן שאומר לו כל מיני דברים. ואני נוקטת עמדה, ואני לא מתביישת בה, אז אין לי אפילו, לא שואפת ולא מנסה להיות ניטרלית ולא אובייקטיבית, כל המילים האלה הם לא בלקסיקון שלי, כי יש לי עמדה. ולכן הפלטפורמה ששירתה אותי ואת האג'נדה היא העיתונות העצמאית. שנים אני כאילו כותבת, אני לא מתפרנסת מזה, אני לא כתבתי כאילו, לא כתבת בשכר, רק לאחרונה ככה על פרויקטים מיוחדים התחלתי לקבל שכר, אבל כל האקטיביזם הזה בתוך העיתונות הוא כלי שחייב להישמע. אני גם רואה את התפקיד שלי כמישהי שהיא דוברת ערבית ועברית. יש כאילו מעמסה רגשית מסוימת, ויש לה אחריות להביא את הקולות של הפלסטינים, של גם משפחת דומה וגם קבוצת הסטודנטים שרוצה לבנות קפיטריה טבעונית בקמפוס בגדה, ומצאתי את עצמי שם, וצריכה להביא את הקול הזה. ולדווח על אנשים בעזה, אז יש לי, גיליתי שיש לי גם כוח להביא את הקולות של הקולות האלה, לא למיינסטרים מדיה, אבל בעברית, בשפה של כביכול האויב, ולהביא את זה ולהנחיח את זה, כי אף אחד לא רוצה לשמוע מזה. ואז אמרתי, בסדר, אם אתם לא יודעים, כי שנים אמרתם, לא ידענו מה קורה וזה, אז עכשיו יש לכם מישהו שאומרת ומתרגמת ומביאה את הקולות האלה. אני למשל, אחד מהמאמרים שכתבתי על החיה הזרה הזאת שנקראת כתב לענייני ערבים, שהוא כאילו כתב יהודי שנראה כמו ערבי שמדווח על הערבים, והוא מבין את הערבים יותר מה שהם מבינים את עצמם. צבי יחזקאל ויהודי ערי, כל החבורה הזאת, וזה זה כאילו עושים קריירה מהמציאות החיים של הפלסטינים, והם כאילו מנתחים וזה, ואני כל הזמן, כל פעם שראיתי אותם, מתעצבנת. ואז אמרתי, חלס די, מה, אין פלסטינים מדברים ערבית שמבינים את עצמם יותר מהדבר הזה? וכתבתי על זה, כאילו, ולא, לא,
אבל לכל כלי תקשורת מיינסטרים ישראל יש כזה דבר. כאילו הוא חייב פונקציה כזאת של המפרשן. אבל יש אותי ויש הרבה ערבים אחרים שיכולים לעשות אחלה עבודה בהרבה פחות כסף, אני חייבת להגיד. בכלל, אני לא, זה להזמין אותי לדבר על דברים מסוימים, וזה בכלל, זה מאבק שלי בכלל עם העיתונות הערבית, אגב, שהם מאוד מאוד רוצים שאני אדבר על, על, גם אם אני בוחרת פלסטיניות בבית לחם, או קואליציית פמיניסטיות עוברת חוצת גבולות, שנאבקת ברצח נשים בפלסטין, שזה 22 ארגונים פלסטינים מהגדה, מעזה, מזה, ומתוך ישראל, זה נישה שאני יכולה לשחק בה, אבל כשאני כותבת לג'קי חורי בוואטסאפ, שכאילו נמאס לי מהטוקשו הזה בבוקר, 3 שעות, גברים ערבים מדברים על הפוליטיקה, לא רק המקומית, גם האזורית, וגם זה, אתם לא מביאים אישה אחת שיכולה להבין עניין ולפרשן כביכול מה, מה קורה. אז הקול הזה חייב להישמע. אז יש לי את ההשתלבות הזאת של פלסטינית ופמיניסטית ואישה, והרבה פעמים, כאילו, ברור שלפני 30 שנה אנחנו היינו במקום אחר, אבל זה מאבק בכל החזיתות, והבנתי שגם למדתי, בצערי, שאני מביכה ומבישה את הפוליטיקאים הערבים בעברית ובאנגלית, נכפת להם הרבה יותר ממה שאני כותבת בערבית, כי זה לעשות פדיח אצל השכנים. אז זה כלי כזה שהוא גם לי, שוב, ניצול, כלי חשוב לעבודה. אז העיתונאות מבחינתי היא כלי עבודה. כתיבה זה כלי של אקטיביזם, וזה חייב להיות בשטח. אין פה שאלה בכלל. ואחרת מבחינתי הוא לא מדבר אליי, ולדבר עם האנשים עצמם, אני תמיד מחפש את האנשים שהכי מודרים בזירה, למשל לכתוב על נפגעות חוק האזרחות, הפלסטיניות חסרות המעמד בתוך החברה הישראלית, ויש לנו 34,000 משפחות כאלה, על פוליגמיה בתוך החברה הפלסטינית בגלל חוק האזרחות. אז כל הממשקים האלה שנגרמים בגלל הכיבוש, נגרמים בגלל המדיניות הפשיסטית של מדינת ישראל בכל מה שקשור לחוקי האזרחות, שמייצרת 5 סוגים של מדרג של אנשים ושל סוגי פלסטינים במרחב סביבנו. זה נושא ש קשה מאוד לדחוף להארץ, למשל. עכשיו, העיתונאות עצמאית היא עיתונאות שלדעתי, שהיא שואפת להיות חופשית. תמיד יש את צריך את המשאבים ואת התורמים ואת זה, אבל אני לא יכולה לראות עיתונאות שהיא לא עצמאית, כאילו, כדי, והיא חופשייה. ושלחתי מאמר להארץ כמה פעמים שלא התקבל, וזה לא פעם ראשונה, והראשון שנדחה זה היה מאמר שלי כפלסטינית על צוק איתן, על מה קורה בעזה. ואז העורך אמר לי, אנחנו מאוד רוצים ערבייה שתכתוב אצלנו, אבל זה יותר מדי. يعني אנחנו רוצים משהו אחר. אולי תכתבי על מה עובר על אנשים בעזה, תחת המתקפות, ולא על, על הצלפים או על ההפגזות של החיל. יש לנו בשביל זה יהודים טובים לכתוב על זה. אבל פלסטינית שתכתוב על זה, זה עוד לא, אנחנו עוד לא שם. עכשיו, אני רוצה להגיד שמאז התקדמנו, אוקיי? אז מצאתי את עצמי בשיחה עם עורך הארץ, ושלחתי לו דוגמאות של דברים שאני רוצה להעיז, כי הפלטפורמה של שיחה מקומית ב-972, בכל זאת, אני יכולה לכתוב אחלה דברים, אבל הם מגיעים לכמה אנשים יהודים, והחשיפה היא מאוד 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 חשובה, והארץ בכל זאת היא במקום אחר מבחינת אז אני מג'נגלת בין כל העולמות האלה. בינתיים זה מצליח, היו לנו הצלחות גם במאבק הפמיניסטי וגם במאבק נגד השופטים הערבים והיהודים שמתייחסים לנשים בצורה מזעזעת בבתי משפט, על מה שקורה באום אל-חיראן, על נשים בדואיות, רצח נשים כמובן, ועל המאבקים משותפים, אני רוצה להגיד. אני משתמשת בעיתונאות, אם יש כזה דבר, אני לא יודעת אם יש כזה דבר, עיתונאות חיובית, על פסיכולוגיה חיובית, על מה אפשר לעשות. מבחינתי, כתיבה שהיא
מכניסה אנשים לתוך העשייה, לתוך ה... וואלה, לא רק שחור וקשה וזה, אבל יש לכם מקום במאבק הזה. אם מישהי מרימה לי טלפון או שולחת לי בוואטסאפ שקראתי את זה ואני רוצה לעזור, זה מבחינתי יעני סימן שמשהו זז. ולכן אני מנסה מאוד ככה להביא את הקולות גם שעושות דברים ומשקפים עשייה בכיוון שאנחנו רוצים ככה לדחוף. אז אני רוצה לשאול, כשאתם באות לכתוב משהו על ולייצג קול שלא נשמע, שאנחנו כבר דיברנו על צנזור חיצונית מלא, אבל רציתי אם אתן יכולות להגיד מה קורה, אם אתן יכולות לתאר דיאלוג פנימי שלכם, מה כן לכתוב, מה לא לכתוב, ואם יש גבולות לקול הלא נשמע. שאתם מאוד רוצות לחתור, אבל יש הגבלות. כן, מכיוון שאני יהודייה וכותבת בעיתון ציוני אפילו, אז יש לי הרבה מגבלות. יש לי הרבה מגבלות, או אני חושבת כמה פעמים על דברים שאני עושה. קודם כל, אם אני אומרת, אני קודם כל עומדת מול מרכז הכוח שהוא הכיבוש, נאמר. בקיצור, כמילה מייצגת של הרבה דברים. אז מה אני אשקיע, נאמר, בשבוע מסוים את הזמן שלי ואת הכוחות שלי ואת המקום שמוקצב לי לכתיבה? אני עושה את זה קצת סכמטי, כי זה לא עובד ככה. אבל אם יש לי למשל סיפור של... סיפור, אני לא אוהבת את המילה הזאת, אבל אירוע, ואירוע מתמשך, ודוגמה לאירוע מתמשך של הרס כפר פלסטיני או הרס קהילה פלסטינית מול סיפור עסיסי פנים פלסטיני, איזה שערוריה פנים פלסטינית, מאוד עסיסית. איפה אני משקיעה את הזמן שלי? אני יודעת שמבחינת ה... זה ימצא חן יותר בעיני ה... ציבור והאורחים, וגם זה יתבטא במספר הקליקים באתר, אם אני כותבת משהו עסיסי פלסטיני, זאת אומרת פנים פלסטיני, מאשר אם אני אכתוב על עוד הריסה של קהילה. אבל אני כאן בתוך המסגרת הזאת של אני לא משת... אני צריכה לצמצם למינימום את שיתוף הפעולה שלי עם המערכת הדכאנית, שיש לה המון היבטים, ביניהם ההיבט הזה שתמיד מעדיפים לקרוא מה שהמזרחנים אוהבים לעשות, לספר את הסודות המלוכלכים של הפלסטינים, אז אני אעדיף באופן מובהק לכתוב על השגרה, על השגרה של הכיבוש. זה גם כן, זה אחד הדברים שנורא קשים מבחינה עיתונאית, כי עיתונאות זה בעצם לכתוב על דברים, זאת אומרת, תמיד להביא משהו חריג. אתה מבין, לא להביא את הניוז, לא להביא את הרגיל, את השגור. אבל מה שאנחנו עומדים פה, זה בעצם אנחנו פה, יש איזשהו אוקסימורון, כי החיים של הפלסטינים זה בעצם שגרה של אסונות. אסונות שממית הכיבוש, השליטה הישראלית ממיתה. אבל שגרה היא בדיוק ההפך מעיתונות. זאת אחת הבעיות. אבל יש לי בעיות יותר גדולות. יש המון דברים בחברה הפלסטינית שאני חושבת, ואני חיה, אני חיה כבר 30 שנה קודם בעזה, ועכשיו כבר כמעט 27 שנים בגדה. הרבה דברים שלדעתי אפשר לכתוב עליהם, ושהם לנתח בתוך החברה הפלסטינית. או שלא אוהבים את זה, זאת אומרת, זה כמו, אני שואלת את עצמי, כמה זה הלשנה, כמה אני מבינה עד הסוף, כמה יש לי רשות, מכיוון שאני יהודייה, מכיוון שאני בתוך, באופן אובייקטיבי אני שייכת לחלק המדכא, בלי, לא מתוך בחירה, אבל מתוך לידה. כמה העובדה שאני כותבת בעיתון כזה, בעיתון ישראלי בעברית, ושהקוראים הישראלים אוהבים לקרוא את הדברים האלה, כמה זה מתיר לי או לא מתיר לי בעצם לכתוב.